הנה פה זה הראש, עמוד השדרה, הנה היד, והנה הרגליים. טוב, הכל נראה מצוין. בעוד חודשיים יוולד לכם בן, בריא ומתוק. חודשיים? Mm-hmm. אפשר לקבל הערכה? סליחה? לדחות. לדחות? לדחות? תראי, אנחנו קצת חנוקים עכשיו עם ההוצאות, השיפוץ של הדירה, הטסט לאוטו, ועכשיו גם עגלה, חיתולים, לול. חשבתי לדחות טיפה לעת הלידה. חודשיים, שלושה, לא ב... בטח! אוקטובר מתאים לך. אפילו לפני. יש הוצאות שאי אפשר לדחות. קחו ישראכרט מור ותקבלו מסגרת אשראי שאינה קשורה לבנק. ועכשיו למצטרפים, פטור לשנה מדמי הכרטיס. חייגו כוכבית 6673. ישראכרט, ליהנות מהחיים.